וכמה, דף נ"ד, מתחילים בעזרת השם, דף נ"ג עמוד ב', שורה שישית מלמטה, במילים נפל לתוכו. דוד המלך שומע את דבריו של גוליית הפלישתי. גוליית הפלישתי היה גיבור בגבורה שאין כדוגמתה, והוא יצא להילחם עם עם ישראל. והוא חירף מערכות אלוקים חיים. הוא אמר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא שאתם בוטחים בו, חלילה לא יוכל להציל אתכם מידי. מי יכול להילחם נגדי? כך הוא אמר ברוב גאוותו וגסות רוחו. דוד המלך שומע איך גוליית מחרף ומגדף את הקדוש ברוך הוא. הוא פונה למלך, המלך הראשון בעם ישראל שהיה באותו זמן, שאול המלך, והוא אומר לו, אני רוצה לצאת להילחם בגוליית ולקדש שם שמיים. אמר לו שאול המלך, נער אתה, אתה עדיין נער, איך תילחם בו? הוא איש מלחמה מנעוריו. אומר הנביא שמואל א', פרק י"ז, ויאמר דוד אל שאול, אמנם אני נער, זה נכון, אפילו פחות מזה אפשר לומר. הייתי רועה צאן, עד היום אני רואה צאן. רועה היה עבדך לאביו בצאן. אבל אני רוצה לספר לך, אדוני המלך, סיפור. יום אחד אני רואה את הצאן במרעה, ובא... הארי ואת הדוב באו עדר של חיות טרף, אריה דוב עם הגורים שלהם, והאריה נשא שא מהעדר לקח כבש מהעדר. אומר דוד המלך לא ויתרתי. אף על פי שמדובר פה באריה, הייתי יכול לשמוח שלפחות הוא השאיר אותי בחיים ולא עשה לי שום רע. לא ויתרתי על הכבש. יצאתי אחריו והכיתי אותו והצלתי את הכבש מפיו. האריה לא ויתר. ויקום עליי. ואני... החזרתי, החזקתי בזנבו והיכיתיו ואמיתיו. אני רוצה לומר לך, שאול המלך, גם את הארי, גם את הדובי כעבדך, והיה הפלישתי הערל הזה כאחד מהם, כי חירף מערכות אלוקים חיים. ובאמת דוד המלך הלך להילחם וניצח. הרבה אנשים לא אוהבים שאלות דקדוקיות בלשון של הפסוק, אבל אנחנו בכל זאת נתעקש ונעורר שאלה. דוד המלך משיב לשאול ואומר לו דברים של טעם, למה הוא כן יכול לנצח את גוליית. רואה היה עבדך לאביו בצאן. והוא רוצה לומר שבאו שבא, חיות טרף, ארי, דוב והגורים שלהם, כמו שמובא שם במפרשים. אז הוא היה צריך לומר לשון רבים, ובאו הארי והדוב. אבל האמת, הפסוק אומר, ובא, לשון שנראית כמו לשון יחיד. מוכיח מכאן רש"י. גם על הפסוק שמדבר על אחד שחופר בור ונפל שם שור או חמור, שזה יכול להיות גם שור וגם חמור. אומרים חכמים, אם לא שהתורה הייתה מחלקת שור או חמור, הייתי מעלה בדעתי שבעל הבור לא התחייב אלא אם נפלו לתוך הבור שלו גם שור וגם חמור, ונפל שמה שור וחמור, ואם יפול רק שור או רק חמור, אולי בעל הבור יהיה פטור. אומר רבי יהודה, אני לא הייתי מעלה בדעתי דבר כזה. שצריכים ליפול גם שור וגם חמור כדי שבעל הבור יתחייב. שים לב בח... איך הולך הלשון של הפסוק. ונפל, לשון יחיד, ונפל שם השור או חמור, משמע שאחד מהם. אומרים רבנן, ונפל יכול גם להיות לשון רבים. רש"י אומר, אחד הראיות לזה, הפסוק, הוא בא הארי ואת הדוב. אף על פי שמדובר פה על אריה ודוב, וגם הגורים שלהם. בכל זאת, כתוב לשון יחיד, רואים ש... ובא. שזה לשון יחיד, יכול להתפרש גם כלשון רבים. ובמשנה שכתוב, מקרה שנפל לתוך הבור שור וכליו, והשור מת וכליו נשתברו. אז בעל הבור חייב על השור ופטור על הכלים וכולי. למה הוא פטור על הכלים? כי המשנה שלנו, מתניתין, היא כמו דת רבנן, ודלא כרבי יהודה. דתניא, רבי יהודה מחייב את על הבור לשלם גם על נזקי כלים בבור. אבל רבנן, הם פותרים. אם כלים נשברו בבור, מה הייתה עמד רבנן? במה הוויכוח? אז כמו שכבר אמרנו, נקודת הוויכוח ביניהם היא האם המילה ונפל שכתובה לשון יחיד היא דווקא יחיד? ואם כן, ברור לנו שכשהתורה כותבת שור, גם אם לא היה כתוב או, היה כתוב שור וחמור, היינו יודעים שזה אחד מהם. אז אם כן, המילה או מיותרת, שזה דעת רבי יהודה, ולכן הוא מרבה מהמילה או, שגם אם נפל לתוך הבור, נפלו לתוך הבור כלים, המילה או מרבה שבעל הבור חייב גם על הכלים, כמו שנראה בהמשך, שזה בעצם הנקודה של הוויכוח. אבל דעת רבנן שכשכתוב ונפל זה יכול גם להיות לשון רבים אז אם היה, כתוב נפל, שור, או, חמ, אם היה כתוב נפל שור וחמור הייתי אומר גם שור וגם חמור לכן התורה חייבת לכתוב או כדי שתדע שגם אחד מהם חייבים או שור או חמור אז אם כן המילה או לא מיותרת אז לא מרבים כלים אלא אדרבה ממעטים כלים היה מספיק שיהיה כתוב ונפל שמה הנופל מה שהתורה מפרטת שור או חמור. שור בא למעט שדווקא אם שור מת בבור, בעל הבור חייב, ולא אם אדם נפל לבור ומת, אז בעל הבור יהיה פטור. וכן, מה כתוב חמור, זה בא למעט דווקא חמור שנפל לבור, בעל הבור יהיה חייב, ולא על כלים שנפלו לבור. וכמו שכבר אמרנו, הסיבה שהם לא מרבים כלים, כי לפי דעתם המילה או לא מיותרת, מה שכתוב שור או חמור, כי חייבים לכתוב את המילה הזאת כדי שנדע שזה או שור או חמור, וחייבים גם על אחד מהם, כי בלי זה מה שכתוב ונפל יכול גם להתפרש לשון רבים. אבל רבי יהודה, הוא חולק לפי דעתו ונפל זה לשון יחיד, ולא יכול להתפרש כלשון רבים, אז המילה או מיותרת. והיא באה לרבות את הכלים שבעל הבור פטור מלשלם על כלים שנשברו בתוך הבור שלו, שהוא חפר. וכמו שכבר אמרנו, רבנן סוברים שהמילה או לא מיותרת, כי צריך את המילה הזאת מבאה אלי לחלק, שהכוונה או שור או חמור, ולא דווקא כששניהם נופלים יחד. רבי יהודה, הוא סובר שלא צריך את המילה או בשביל זה, כי... לחלק מ"ונפל" לשון יחיד נפקא. מזה לומדים שזה או שור או חמור, כי מדברים פה על לשון יחיד, לא ייתכן שזה הכוונה שניהם, כי אז היה צריך לכתוב לשון רבים. ורבנן, הם יסברו שהלשון "ונפל" מתפרש גם על רבים. טוב המשמע, וכאן רש"י מביא, אחת הדוגמאות, ובא הארי ואת הדוב, רואים שזה הכוונה גם לשון רבים. כשכתוב "ובא" יכול להיות לשון "ובאו". הוא... כשכתוב ונפל, לכל גם להיות לשום ונפלו. אז אם כן, כשכתוב ונפל שמה שור או חמור, אז אולי הכוונה דווקא כששניהם נפלו, בעל הבור חייב לשלם. לכן חייבים לכתוב או. אם היה כתוב ונפל שמה שור וחמור, הייתי חושב שניהם. צריכים להיות, להיות כתוב ונפל שמה שור או חמור. המילה או באה לחלק ביניהם, שאפילו על אחד מהם בעל הבור יהיה חייב. נפלא. הגמרא עכשיו מנסה ללכת על... מסלול על דרך כדי ללמוד מניין אנחנו יודעים שכל מה שנופל בתוך בור, בעל הבור חייב. אולי באמת הכוונה דווקא שור או חמור, מניין לרבות שער הבהימות, מניין לרבות חיות, עופות ואפילו כלים, מי בכלל מעלה בדעתו לחייב כלים ש... צריך את דעת חכמים שיפטרו כלים שנפלו בבור. אז הגמרא מתחילה כך, אימה אולי נדרוש את הפסוק שמדבר על בור שהזיק, נדרוש את זה באחד משלוש עשרה המידות שהתורה נדרשת בהם הפסוק אומר שאם אדם חופר בור, נפל שמה שור או חמור, בעל הבור ישלם. אולי נאמר, ונפל. מי נפל? מה נפל? לא כתוב. אז אם לא היה כתוב פרט, הייתי אומר, לא משנה מה נפל. זה לשון כוללת. אחר כך התורה מפרטת. מפוש מה נפל שור או חמור. זה כבר פרט, אתה מפרט מה נפל, דווקא שור או חמור. אז אם היה רק כלל ופרט, אז זה בא ללמד רק את הפרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. הלשון הכוללת רק באה לדבר על הפרטים האלה. זה כמו שיבוא רב בבית המדרש והוא אמר, המתפללים היום אה, מוזמנים לסעודה אה, לרגל סיום מסכת. ואז הוא אומר, אה, ראובן, שמעון, לוי, הוא מפרט את השמות של האנשים. אז אתה מבין שהוא התכוון דווקא לשמות האלה, אבל האחרים יכולים ללכת לבתיהם לשלום. עליהם הוא לא התכוון במה שהוא כלל את הלשון הכוללת של המתפללים מוזמנים. הוא התכוון דווקא לאלה שהוא מפרט אותם בהמשך. ואז אני אומר גם כאן, כשיש לשון כוללת ונפל, מה נפל? כל מה שנופל, אבל אחר כך יש פרט, שעור חמור, אז דווקא הם. אין, מידיה אחרינה, דבר אחר לא. אבל זה לא נגמר כאן. האמרי, כתוב אחר כך בהמשך, בעל הבור ישלם, שזה לשון כוללת. על מה הוא צריך לשלם? איזה דבר שנפל אצלו בבור? זה כולל כל דבר שנופל. אז אם כן, יש כאן כלל של ונפל, זה כולל כל דבר שנופל. ואחרי זה פרט, דווקא שור או חמור. אחרי זה שוב פעם כלל. אז מה דורשים? זה כבר עמידה, מ-13 עמידות, היא אתה דן אל הדברים שהם כן הפרט, שדומים לפרט, דומים לשור וחמור. מה הפרט מפורש? מה מיוחד בשור וחמור, שהם הפרטים המפורשים בפסוק? שהם בעלי חיים. אז אף כל מרבים, בעלי חיים. ונרבה את כל הבעלי חיים שנופלים בבור, בעל הבור יהיה חייב לשלם. ואם נדבר על המשל שהזכרנו של רב שבא לבית הכנסת להזמין אנשים לסעודת סיום, אז אם הרב יאמר המתפללים מוזמנים לסעודת סיום מסכת, ראובן, שמעון, לוי וכל המתפללים. למה הבאת דוגמה של ראובן, שמעון ולוי? בוא נחשוב מה מיוחד בהם. אה, הם משתתפי השיעור. אז אתה התכוונת כנראה לאלה שמשתתפים בשיעור, שהם מוזמנים. אז אתה מבין מה... מה... מזה שאומר לשון כוללת בהתחלה ולשון כוללת בסוף ואחר כך באמצע הוא הביא פרטים, אתה מבין ש... הוא כולל את כל מי שדומה לפרטים שהיו באמצע. זה נפלא מאוד שכלל ופרט כלל מרבה את כל מה שדומה לפרט, אבל יש דמיון יותר מצומצם בין שור לבין חמור. הם בעלי חיים זה נכון, אבל יש להם משותף יותר מצומצם מזה. הרי מדובר פה על שני בהימות. על שתי בהימות. בהמה שמתה לא על ידי שחיטה כשרה, היא נקראת נבלה. ונבלת בהמה מטמאה כמו שרץ. לא לגמרי כמו שרץ. שרץ יש לו פרטים משלו, הוא מטמא בכעדשה, לא ניכנס כרגע לכל הפרטים. אבל הוא מטמא באותה דרגה אטומה של שרץ, הוא מטמא בדרגת אב אטומה. אז זה דווקא... בהמה או חיה. אז נאמר, מה הפרט שור או חמור מפורש? דבר שנבלטה, מטמא במגע או במסע, שאם נוגעים בנבלה או נושאים אותה, שמים אותו, נגיד, ואנם אה, לוקח הביתה אה, נתח בשר, מתברר שזה לא היה שחיטה כשרה וזה נתח בשר של נבלה, אז אפילו שהוא לא נגע בבשר אלא הוא נשא אותו בתוך סל, בכל זאת הוא נטמא במסע. אף כל שאר בעלי חיים מתרבים מהכלל הזה, גם חיות, שזה דבר שנבלתם מטמא במגע ובמסע. מה נמעט? עופות. אומנם נבלת עוף טהור גם מטמא, אבל היא מטמאה רק את מי שבולע מהבשר. למשל, ששחטו עוף והתברר שהסכין היה... פגום, והשחיטה הייתה טריפה, יותר נכון נבלה, אז זה נקרא נבלת עוף טהור. זה לא מטמא במגע, אם בן אדם נגיד נוגע בעוף, או שהוא סוחב עוף, ובסוף מתברר שזה היה נבלה, אז הוא לא נטמא, אבל אם הוא יאכל מהבשר של העוף, נגיד הוא יבשל מזה זה אוכל, ויאכל מהבשר של העוף, זה מטמא אותו בבית הבלייה. אבל זה לא מטמא במגע או במסע, נבלת עוף טהור לא מטמא במגע או במסע, היא רק מטמא בבית הבלייה, מה שנקרא. אז אולי נמעט שאם עוף, נגיד איזה תרנגולים, נפלו בתוך הבור, אולי בעל הבור יהיה פטור, הוא לא יצטרך לשלם. אומרת הגמרא, אם כן, אם אתה רוצה לרבות רק מה שדומה לשור או חמור, דהיינו בהמות וחיות ולא עופות, נכתוב רחמנה רק או שור או חמור. חד פרטה, למה התורה צריכה לכתוב גם שור וגם חמור? אלא, אחד מהם בא ללמד דווקא מה שדומה לשור או חמור, אם היה כתוב שור אז מה שדומה לשור, ואם היה כתוב חמור מה שדומה לחמור, בעצם מה שדומה להם, היית מרבה. נגיד, מה שנבלתו מטמא במגע או במסע, ומהמילה הנוספת שהיא לכאורה מיותרת, היית מרבה גם עופות. <laughs> אומרת הגמרא, זה לא נכון. תחשוב שהיה כתוב רק או שור או חמור. אין נכתוב, איזה מביניהם? אם אי אי היה כתוב שור, הייתי אומר, מה שדומה לשור זה לא כל מה שמטמא דווקא נבלת, נבלתו במגע או במסע. יש ד, דבר הרבה יותר מצומצם. שור אפשר להקריב על גבי המזבח, אפשר להקריב אותו קורבן. חמור אי אפשר. אז אולי הייתי אומר, הקרב לגבי המזבח, אם, מתרבה, שאם הוא נפל בבור, יהיו חייבים לשלם עליו. אבל שאר בהמות וחיות שאינם קרבים, אינו קרב על גבי המזבח, לא יהיה חייב בעל הבור. גמל נפל לתוך הבור. או אפילו חמור נפל לתוך הבור. הייתי חושב, שבעל הבור פטור, כי הרי זה לא קרב על גבי המזבח, לכן חייבים לכתוב חמור. אז אולי תכתוב רק חמור? היא כתב רחמנה, רק חמור. אבה אמינא, טוב, אתה יודע מה נכון, גם שור וגם חמור, אבל גמל למשל לא. כי חמור, אבה אמינא, הייתי אומר, אתה יודע, אמנם הוא בהמה טמאה, אבל הוא קדוש בקדושת בכור. ולד... שנולד ראשון לאימו, פטר חמור, קדוש בקדושת בכורה. אמנם אתה לא מקריב אותו קורבן בכור, אבל אתה חייב לפדות אותו בשה, או שאתה עורף את ראשו. הייתי אומר, דווקא דבר שהוא קדוש בבכורה, אין, אז אתה מרבה את שאר הבהמות הטהורות. אבל בעל חי שאין קדוש בבחורה, כמו סוסים וגמלים, לא יהיה חייב בעל הבור לשלם אם נפל לתוך הבור. לכן כתבה התורה שור, לרבות גם סוסים וגמלים. אז אם כן נמצא, אפשר צריך לכתוב גם שור וגם חמור בשביל ללמד על בעלי חיים שאינם קרבים למזבח ושאינם קדושים בקדושת בכורה, אבל נלמד רק דבר שדומה לגמרי לשור וחמור, שהם בעלי חיים שנבלטם את המר במגע ובמסע. רק אם הם נפלו בתוך הבור, בעל הבור חייב, אבל מנהל לרבות עופות שאין נבלתם את עמם במגע, במגע ובמסע, שגם עליהם בעל הבור יהיה חייב. אלא מנסה הגמרא לומר שנלמד את זה ממה שאמר קרא, הפסוק אומר בפרשת בור, והמת יהיה לו. שהנבלה של השור או החמור שנפל בבור ומת, שייכת לבעל השור או החמור. ולמדים את זה ממה שהתורה אומרת, את הדין הזה בלשון המת, שזה לשון כוללת. כל דבר מיטה, כל דבר שייך בו מיתה, בעל הבורא יהיה חייב לשלם, ובזה נלמד לשאר בעלי חיים. ואם כן, כלים לא, אז בין לפי רבנן, דיכא ממעטי להוא לכלים. הם צריכים את המילה חמור למעט ולא כלים. וכן, ובין לרבי יהודה בוודאי, דיכא מרבה לאו כלים, שהוא מהמילה או, שור או חמור, מהמילה או, או מרבה, שאם כלים נפלו בבור חייבים. אז נשאלת השאלה, וכי כלים בני מיתה נינהו? וכי כלים מתים הם הרי לא חיים. אז למה היה בכלל עולה בדעתנו שיהיו חייבים על כלים לפי דעת רבנן שצריך למעט, ולמה, ולמה רבי יהודה מרבה את זה? עונה הגמרא, האמרי, אמרו החכמים, בכלים שייך לשון מיתה, כי שבירתן של הכלים זוהי מיתתן. אבל עדיין שואלת הגמרא, ולפי דבריו של רב, דאמר, שכשאחד חופר בור, אתה מחייב אותו על מישהו שנפל וניזוק, על מה אתה מחייב אותו? על זה שההוא נחבט? מה זה קשור לבעל הבור? זה לא הקרקע שלו, קרקע העולם מזיקה. ואם תטען, בסדר, אבל בגללו, בגלל שהוא חפר את הבור, קרקע העולם מזיקה, אז זה רואה גרם לזה, גרמה בנזיקין פטור. אז על מה אתה יכול לחייב את בעל הבור? על ההבל שהוא הוסיף אוויר רע על ידי החפירה שהוא חפר בבור, ולא לחבטו. ולא על החבטה שהניזק נחבט בקרקע. על זה לא חייבה התורה את בעל הבור לשלם. ואם כן, בין לפי רבנן שממעטים כלים מחמור ולא כלים, ובין לפי רבי יהודה שמרבה כלים מאור חמור. המילה אור באה לרבות כלים. נשאלת השאלה והכי כלים. בני הבלה נינו, וכי שייך שהם ינזקו בגלל ההבל של הבור? לכאורה הסיבה היחידה שהם יכולים להישב, להישבר זה רק בגלל החבטה. האמרי, אמרו החכמים, כן ייתכן שההבל יהרוס את הכלים. בכלים חדשים, בחד התי דמיפק אי מהבלה, שדרכם ייפקע מחמת ההבל של הבור. ולכן חכמים צריכים למעט שבעל הבור פטור עליהם, אם הם הוזקו בבור, ורבי יהודה מרבה אותם. אבל עדיין שואלת הגמרא, ודוחה, אי אפשר ללמוד בני, והמת תהיה לו, לא. כל דבר שמת, חייבים עליו אם הוא נופל בבור. כי הרי המילים האלה, היי והמת תהיה לא", כבר נדרשו לדרשה אחרת. מי בא אלי כדבריו של רבא? דאמר רבא, שור שהוא הקדש, הקדיש אותו למשל קורבן. ונהיה בו מום, וכעת אי אפשר להקריב אותו קורבן, אז הוא פסולי המוקדשים. ופדו אותו על כסף, והוא כעת ירד מקדושתו. שנפל לבור ומת. אם הוא לא היה נופל לבור והוא לא היה מת, היה אפשר לשחוט אותו ולאכול מבשרו. אבל כעת כשהוא מת, הוא הופך להיות נבלה. הדבר היחיד שאתה יכול לעשות איתו, להאכיל אותו לכלבים. זאת אומרת, הדבר היחיד שאפשר, היחידים שיכולים לאכול מבשרו זה כלבים. התורה אומרת ואכלת, ולא לכלביך על פסולי המוקדשים. ולכן... ברגע ששור פסולי המוקדשים נפל בבור, בעל הבור פטור מלשלם דמיו לבעליו שנאמר, והמת יהיה לו. הנבלה של השור או החמור שנפל בבור ומת, שייכת לבעל השור או החמור, לומדים מזה, שאין בעל הבור חייב לשלם את הנזק אלא במי שהמת שלו, בבהמה שנבלטה שייכת לבעליה, שבעליה יכול למכור אותה. יצא השור פסולי המוקדשים הזה, שאין הנבלה, אין המת שלו, כי הרי אסורה בהנאה. כמו שדורשים מהפסוקים, כמו שאמרנו, ואכלת ולא לכלביך, שנבלה בדרך כלל לכלב תשליכון אותו. אז נמצא אם כן, שמבאמת תהיה לו" ממעטים שאם שור פסולי המוקדשים נופל בבור, בעל הבור פטור. אז מניין נלמד שכל דבר שנופל בבור, בעל הבור חייב. אפשר ללמוד את זה מ"והמת יהיה לו" כל דבר שמת, שייך בו, ישלם, והמת יהיה לו, דהיינו שייך בו, שבעל הבור יהיה חייב. אלא לכן מעמידה הגמרא מה שבאמת נשאר. מניין יודעים שאר בעלי חיים שאם הם נפלו בבור, בעל הבור חייב. אמר קרא, פסוק אומר בפרשת בור, בעל הבור ישלם כסף, ישיב לבעליו. זה בא לרבות כל דבר שיש לו בעלים, כל דעית לבעלים, אם הוא נפל לבור והוא זק, חייב. שואלת הגמרא היא, אחי, אם כל דבר שיש לו בעלים חייב עליו, אם הוא נפל בבור, אפילו כלים, ואפילו אדם, שנפלו לבור והוזקו נמי, בעל הבור יהיה חייב לשלם את הנזק, כי הרי יש להם בעלים, ולמה חכמים פותרים אדם וכלים, ורבי יהודה פותר באדם? עונה הגמרא, מה קרה? פסוק אומר, נפל שם שור או חמור. חמור לומדים שור ולא אדם, ולפי דעת חכמים, חמור <שמע> ולא כלים. אבל שאר בעלי חיים, אפילו עופות, מרבים אותם מכסף, ישיב לבעליו, כל דבר שיש לו בעלים. שואלת הגמרא, ולפי דעתו של רבי יהודה, כמרבה לו לכלים, הוא מרבה שגם אם נפלו כלים בבור, בעל הבור חייב, כי כתובה המילה או, אז ביש למה זה מובן שהמילה שור ממעט בי אדם, שאם הוא נפל לבור ומת, בעל הבור פטור. אלא, מה הוא ממעט מהמילה חמור? מה הוא ממעט בי? אומרת הגמרא, באמת, אין לרבי יהודה מה למעט מהמילה הזאת. אמר רבא, המילה חמור דבור, לפי דעתו של רבי יהודה, המילה חמור שכתובה בפרשת בור, לפי דעתו של רבי יהודה, לא ידוע מה ממעטים מהמילה הזאת. פלא, היא מילה באמת מ... שלא ידוע לנו מה ממעטים ממנה. וגם יש מקרה, עוד מקרה אחד כזה בתורה, שב... מצוות השבת אבידה, שאדם מוצא איזשהו אבידה, יש מצווה להשיב את האבידה לבעליה, התורה מפרטת שם רשימה של דברים, ואז כתוב על כל אבידה. שמה צריכים לפרט? אז בדף כ"ז, במסכת בבא מציע, דורשים כל דבר מה הוא בא ללמד, אבל יש מילה אחת שהיא מיותרת, המילה שא דה השבת אבידה, לפי דברי הכל לא דורשים ממנה כלום, ובאמת קשיא, עדיין קשה למה נאמרו המילים האלה בתורה. במשנה למדנו שאם נפל לתוך הבור שור שהוא חירש או שותה או קטן זאת אומרת שאין בו דעת לאותו שור אז בעל הבור יהיה חייב לשלם את הנזק. התחלה, בהתחלה הגמרא מסתפקת מה, היא, מה הכוונה שור חירש או שותה וקטן? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא לימה שור של אדם חרש, או שור של אדם שותה, או שור של אדם קטן, ועל זה אומרת המשנה שבעל הבור חייב לשלם. מה תדייק? אה, אם זה שור של אדם פיקח, ובן דת, הוא יהיה פטור? איך ייתכן דבר כזה? אמר רבי יוחנן, הכוונה של המשנה, שנפל לתוך הבור, שור שהוא בעצמו חרש, כמו שפירשנו, שור שהוא בעצמו שותה, ושור שהוא בעצמו קטן. ומדייקים מזה שאם זה שור שהוא בעצמו פיקח, בעל הבור פתור. זה חידוש אדיר. סתם שור שיש לו דעת כמו שר שברים. אם הוא נופל בבור ביום, בעל הבור פתור, כי השור הזה היה צריך לשים לב איפה הוא הולך, הוא לא היה צריך ליפול בתוך הבור. אבל בהתחלה אמר רבי ירמיה, לא מבעיה כאמר. הכוונה של המשנה להשמיע חידוש שאף אם זה שור שאין בו דעת חייב. זה לא צריך לומר, ככה הוא בהתחלה סבור לבאר, לא מבעיה שור שהוא פיקח את חייו, שור פיקח נפל בבור, הייתי סבור שזה פשוט שבעל הבור חייב, אבל אם הוא שור חירש, או שותה, או קטן, אי מה אני אומר, חירשותו גרמה לו, לא. למה אני צריך לשלם לבעל השור? או קטן. תקנו תוגה אמר לו שייפול, ובעל הבור נפטר, כמה שומעים שהוא יהיה חייב. אבל הגמרא מקשה על זה. אמר לרבך אלא רבינה והרי טניא ברייתא. אם נפל לתוך הבור בר דעת, בעל הבור פטור. מה זה בר דעת? מה היא? לאו, וזה לא הכוונה אם השור הוא בר דעת? אז הגמרא מנסה לומר, אמר לי, לא. מה כוונה לאדם? שאם אדם נפל לבור, בעל הבור פטור. <laughs> שואלת הגמרא, אדם זה לא משנה אם הוא בר דעת או לא, אלא מעתה, רק אדם בן דעת, אם הוא נפל לבור, בעל הבור פטור, עוד פטור, העל אב בן דעת, אם זה אדם שאין בו דעת, נפל לבור, עוד חייו? הרי הפסוק אומר שור, וממעטים לא אדם, כך כתיב. אלא תבהר מהי בן דת, הכוונה אדם שהוא מין בן דת? אף על פי שהוא... שבמקרה הזה האדם הזה לא היה בו דת. אמר לי רבך על הרבינה, לא זה הפירוש, כי הרי יש לנו ברייתא מפורשת, טניא. נפל לתוכו, לתוך הבור, שור בן דת, מילים ברורות של ברייתא. שעם שור יש בו דת, והוא נופל בבור, בעל הבור פתור. אלא לכן הגמרא מקבלת את זה. אמר רבא, המשנה שאומרת נפל לתוך הבור שור, ו... שור חירש, הכוונה והוא חירש. שהשור הזה לא שומע ולא מדבר. והוא אינו בר דעת, או שור והוא שוטה, שור והוא קטן. דווקא אז בעל הבור חייב. אבל אם נפל לתוך הבור שור והוא פיקח, בעל הבור פטור. מה הייתה מה? מה הסיבה? משום דבע אלה היו נאומי ז"ל. השור היה צריך לעיין בדרך איך שהוא הולך ולא ליפול בתוך הבור. תעניין עמי אחי, באמת יש ברייתא כמו דבריו של רבה. נפל לתוך הבור שור אם הוא חירש או שותה או קטן או שהשור הזה הוא סומה וגם אם יש בו דעת ולכן הוא לא יכול לראות איך הוא הולך או שהוא פיקח ומהלך בלילה אז בא לבור יהיה חייב, אבל אם נפל לתוך הבור שור שהוא פיקח, והוא רואה, והוא מהלך ביום, ובכל זאת הוא נופל בתוך הבור, אז בעל הבור יהיה פטום. כדי להשלים את הפרק החמישי, מביאה המשנה רשימה של שמונה דברים שכתוב שם פירוט של שור או חמור וכדומה, וזה לא הכוונה דווקא לשור, אלא אחד שור ואחד קול באימה, ובסוף המשנה כתוב וכן חייב העוף כיוצא בהם. זה בא לרבות את כל הבעלי חיים. לרשימת הדברים הבאה: נפילת הבור אם נפלו בבור, בעלי חיים, בעל הבור חייב. אף על פי שכתוב שור או חמור, גם שאר בעלי חיים חייב. וכן, בזמן קבלת התורה במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא מצווה את משה להגביל את ההר. לא תיגע בו יד. כי סקול יסקל או ירו יירא. באבן. כתוב, לא רק אנשים צריכים להתרחק מהר סיני לפני קבלת התורה. אם בהמה, אם איש. אם הם יתקרבו, לא יחיה. זה לא דווקא בהמה, זה בא לרבות, גם שאר חיות ועופות. וכן, את השומי כפל. בזמן שיש בית דין מוסמכים לדון דיני קנסות, אדם שגנב ולא הודעה לגניבתו, ובאו עדים להעיד שהוא חייב, הוא לא ישלם רק את מה שהוא גנב, אלא ישלם כפול. התורה אומרת, על מה? הוא חייב כפל? על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על זה. ש... הייתי סבור דווקא בשלושתם? לא, מרבים גם שאר בעלי חיים. וכן, לעניין השבת הוידה, אדם מוצא הוידה שחברו איבד, אז הוא צריך להחזיר לו. התורה מדברת על לא תראה את שור אחיך, או את השה, הכבש, שיו, נידחים והתעלמת מהם, אל תעשה את זה, אלא השבת ישיבם לאחיך, הייתי סבור שזה דווקא שור עושה. לא, מרבים גם שאר בעלי חיים. וכן למצוות פריקת המסע מעל החמור. גם רואה בזמנם היו הרבה נושאים מסעות על גבי בעלי חיים. אדם רואה למשל חמור של אפילו שונאך, שונא שלו. החמור עובד תחת מסעו, הוא לא יכול לשאת מסע כזה כבד. אומרת התורה, מה, חדלת מעזוב לו? מה, אתה תחדל מלעזור, מלעזור לפרוק את המסע מעל גבי החמור? חס וחלילה. עזוב, תעזוב עמו, תעזור לו. לפרוק את המסע מעל גבי החמור. אז אף פעם בלי שמדברים פה על חמור, מרבים שאר בעלי חיים. וכן, לאיסור חסימה. כשאתה בא כעת להכין את התבואה, לנקות אותה מה... מהפסולת, מהסובים, הרי כשתבואה גדלה, היא גדלה עם מוץ, עם תבן, היא גדלה עם כל מיני קליפות, ואתה רוצה להפריד את החלק הטוב מכל הסובים ושאר הדברים, אז אחד מהשלבים זה דישה. אז היו לוקחים איזה שור ונותנים לו לדרוך על התבואה וככה כשהוא היה דורך על התבואה זה היה מפריד בין התבואה לבין הפסולת ואז היה אפשר לקחת איזה מזרה, איזשהו כמו מזלג גדול כזה ולהשליך את, את התערובת לאוויר ואז הגרעינים הנקיים היו יורדים ללמטה, ושאר הפסולת היה ברוח, היה מתפזר למקום רחוק במרחק קצת ואז היה קצת מתחיל לנקות את התבואה אז אומרת התורה, לא תחסום את פיו של השור בזמן דישו, בזמן שהוא דש את התבואה. תן לו לאכול, אל תתן לו לראות את האוכל ותמנע ממנו לאכול. אז אומנם מדברים על שור, אבל זה בעלי רבות שאר בעלי חיים. וכן, לאיסור כלאיים, זה כולל שני דברים. קודם כל, בהמתך לא תרביע כלאיים. סור לזווג בין שני סוגים יחד. אז אמנם כתוב בהמתחה, אבל מרבים גם שאר בעלי חיים. וכן, כלאיים זה איסור לחרוש בשור ובחמור יחד. אז זה לא דווקא שור וחמור, אלא זה גם שאר בעלי חיים. שני סוגים, אסור לתת להם לחרוש יחד. והדבר השמיני, לשבת. איסור עשיית מלאכה בשבת על ידי הבהמה. התורה אומרת, יום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה עתה. ובנך ובתך ועבדך ועמתך ואז עוברים לבהמות שורך וחמורך וכל בהמתך אז תדע לך זה לא רק בהמות לא רק שור וחמור אלא כן חיה ואובקה יוצא בהם אם כן למה נאמר שור או חמור ובור פריקה תשלומי כפל השבת אבידה אלא שדיבר הכתוב בדבר המצוי והווה שור וחמור היו יותר מצויים בידי בני אדם משאר בעלי חיים. הגמרא כעת מפרטת את המקורות. מניין אני באמת לומד שכשהתורה מדברת על סוג מסוים של בהמות, אז זה בא לרבות גם את שאר בעלי החיים. הדבר הראשון שראינו זה לנפילת הבור. מניין שכל בעלי החיים שנופלים בבור, בעל הבור חייו, כבר ראינו. שלומדים את זה מכסף, ישיב לבעליו כתיב, שדורשים כל דעית לבעלים. כל בעלי חיים שיש להם בעלים, חייבים עליהם, כמו דאמרן, כמו שאמרנו. וכן, כל בעלי חיים דינם שווה להפרשת הר סיני, כי הפסוק אומר, אם בהמה, אם איש לא יחיה. אז קודם כל, בהמה זה כולל חיה. חיה בכלל בהמה, אביה כי התורה אומרת, אה, זאת הבהמה אשר תאכלו, אז מדברים שם על בהמה, ואז ברשימה של הבהמות שהתורה אומרת שאפשר לאכול, מביאים גם חיות. כתוב שם, אייל, צבי, יחמור ועוד. זה מלמד, כמו שראש המביא, שחיה בכלל בהמה. התורה באה ללמד אותנו שכשאומרים בהמה כוללים גם חיה. אז חיות ובהמות כלולים במה שכתוב בהמה. ומניין נלמד עופות? כי כתוב עם בהמה. זה בא לרבות, המילה אם את העופות. מניין שכל בעלי החיים דינם שווה לעניין שאם אדם גנב צריך לשלם תשלומי כפל, כי דאמרינן, כמו שאמרנו במקום אחר, שלומדים ממה שכתוב על כל דבר פשע, זה לשון את הכל, שהוא חייב כפל על כל דבר פשיעה. כל דבר שהוא גנב בפשיעה, דהיינו כל דבר שהוא גנב והוא לא הודה, ובאו וחייבו אותו, הוא חייב לשלם כפול. וכן, זה שכל בעלי חיים דינם שווה לעניין השבת אבידה, כי כתוב וכן תעשה לכל אבידת אחיך, זה בא לרבות, הכל. עכשיו, הדבר האחרון שלמדנו, שכל בעלי החיים דינם שווה, זה שבת, איסור מלאכה ושבת. והגמרא בהמשך דורשת את זה ממה שכתוב לעניין שבת. וכל בהמתך, כל בהמתך, הכל בא לרבות. לרבות את כל בעלי החיים. ויש דברים שלומדים גזירה שווה משבת. למשל, המצווה של פריקת מסע מעל גבי החמור. מניין שזה גם שאר בעלי חיים, לומדים גזירה שווה. יליף, מה שכתוב חמור לעניין פריקה, כתוב גם חמור לעניין שבת. לומדים גזירה שווה משבת. שכמו שבשבת האיסור עשיית מלאכה ב... בהמה כוללת כל הבעלי חיים, ככה גם חמור שכתוב לעניין פריקה, כתוב כי תראה חמור שונחה רובץ תחת מסעו, כתוב חמור, וכן עניין שבת כתוב ושורך וחמורך וכל בהמתך, לומדים גזירה שווה, חמור חמור, שכמו שבשבת, כמו שאמרנו, שאר בעלי חיים אסור עשו לעשות עשו בהם מלאכה, ככה גם חייבים לפרוק מהם את המסע, לסייע לפרוק מהם את המסע. וכן לאיסור חסימת פיו של השור בזמן שהודש את התבואה, מנין שזה כולל שאר בעלי חיים, גם זה לא לומדים גזירה שווה משבת יליף. כתוב שור לעניין לא תחסום שור בדי שור. וכתוב שור משבת, כתוב שמה ושורך וחמורך וכל בהמתך. אז לומדים לא גזירה שווה שכל בעלי חיים בכלל. וכן לעניין איסור כלאיים. ואמרנו שזה כולל שני סוגים. אז אם כליים דאיסור חרישה בשני סוגים יחד, לומדים את זה ממה שכתוב שור, גזירה שווה משבת. יליף שור שור משבת. כתוב לו לא תחרוש בשור ובחמור, ובשבת כתוב גם כן, כמו שאמרנו, ושורך וחמורך, וחמורך, אז לומדים גזירה שווה, שזה כולל את כל הבעלי חיים. ואם מדברים על כליים דאיסור ארבעה של שני סוגים יחד, לומדים את זה ממה שכתוב בהמתך, יליף בהמתך בהמתך משבת, כתוב לעניין כליים, בהמתך לא תרביע כליים, כתוב בשבת וכל בהמתך, או בהמתך בדיברות הראשונות כמו שנראה מיד, אז לומדים גזרה שווה, שכמו שבשבת בהמתך כולל כל בעלי חיים, ככה גם לעניין כליים. וגבי שבת מנהלן. אחרי שלמדנו כמה דברים, גזרה שווה משבת, שכמו שבשבת, אף על מה שכתוב בהמתך זה כולל את כל בעלי החיים. אז ככה גם בשאר הדברים שלומדים גזרה שווה. מנהלן לומדים בשבת עצמה, שהאיסור, עשיית מלאכה, זה לא רק בבהימות, אלא גם בשאר בעלי חיים. דתניא ברייתא. רבי יוסי אומר, משום רבי ישמעאל, יש כזה משפט ידוע. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. מה הכוונה? שיש שתי פרשיות בתורה שמתוארים שם מעמד קבלת התורה. מתואר שם מעמד קבלת התורה. גם בפרשת יתרו, שזה מספר בזמן, בשעת מעשה, קבלת התורה, יציאת מצרים, שהיה בו בשלח, אחר כך יתרו, קבלת התורה. אחר כך בפרשת ואתחנן בספר דברים, התורה חוזרת על מה שהיה, אז מספרים שוב פעם את קבלת התורה. אז יש את עשרת הדיברו, הדיברות בפרשת יתרו, ועשרת הדיברות בפרשת ואתחנן. בפרשת יתרו כתוב במצוות שבת, זכור את יום השבת לקדשו. ובפרשת ואתחנן כתוב, שמור את יום השבת לקדשו. אז מה באמת הקדוש ברוך הוא אמר במעמד הר סיני, זכור או שמור? התשובה היא, הוא אמר במילה אחת, שני מילים, שתי מילים, מה שאין הפה יכול לומר ומה שאין האוזניים יכולות לשמוע, רק הקדוש ברוך הוא כל יכול, אמר שמור וזכור בדיבור אחד. בכל אופן יש דיברות ראשונות ויש דיברות אחרונות. אז בדיברות הראשונות כתוב, נאמר, ובא, כתוב בהמתך, לא כתוב שור וחמור. נאמר שצריך לנוח עבדך ועמתך ובהמתך. ובדיברות האחרונות כן נאמר ושורך וחמורך, ולא רק כל בהמתך. שאת השאלה, הלא, שור וחמור שנאמרו בדיברות האחרונות, בשביל מה צריכים לפרט אותם? הרי הם בכלל כל בהמה היו, כתוב כל בהמתך, ולמה יצאו? למה התורה הוציאה אותם מכלל כל הבהמה ומנתה אותם בעצמם? וכן, למה היא לא, היא לא אמרה סתם בהמתך, כמו בדיברות הראשונות? אלא, לומר לך, מה שור וחמור האמור כאן? לגבי איסור מלאכה בשבת, חייב האוף כיוצא בהם, גם בהם נאמר האיסור לעבוד בשבת, כמו שכתוב, וכל בהמתך. ודורשים בהמשך כל ריבוי, זה בא לרבות שאר הבעלי חיים. אז אף כל מקום שהוזכר שור וחמור, כמו למשל לגבי פריקה וחסימה, זה בא לרבות בגזירה שווה, ששאר בעלי חיים, חייב האוף כיוצא בהם. נפלא. מנסה הגמרא לשאול, אי מה, אולי נדר... נדרוש את הפסוקים באחד מה-13 מידות שהתורה נדרשת בהם, שזה כלל ופרט. כתוב בדיבורות הראשונות, בהמה. איזה בהמה? לא מפורט. אז בהמה בדיבורות הראשונות, יהיה כלל, לשון שכולל את כל סוגי בהמה. וכאן עושים כלל ופרט. מרוחקים אחד מהשני, זה בעצם הכלל כתוב בספר שמות, והפרט כתוב בספר דברים. ששם המפורטים שורך וחמורך את הדיברות האחרונות. אולי זה יהיה פרט שהתורה מפרטת דווקא הם ולא שאר הבהמות, ונלמד מהכלל הוא פרט. שאין מרבים בכלל אלא מה שבפרט. שור וחמור אין, אבל דברים אחרים שאר הבהמות מדיחינא לא. האמרי, יש כאן כלל נוסף, וכל באמת אחד הדיברות האחרונות חזר וכלל, אז יש לך פה גם כלל וגם פרט וגם כלל. ומה דורשים אז? מה שדומה לפרט, יא תדן אלא כי אין הפרט. שור וחמור. מה הפרט מפורש? מה דומה לפרט? מה מפורש הפרט? בעלי חיים. אז אף כל בעלי חיים. רגע, כל בעלי חיים דומים לפרט? זה הדבר היחיד שיש לך להשוות בין שור לחמור שהם בעלי חיים? ואימא אולי אני אומר, אתה יודע מה אני משווה בין שור וחמור? יש בעלי חיים שלא דומים לשור וחמור. שלא לא, כמו המשותף שיש בין שור וחמור. ואותם לא נרבה, כמו שכבר ראינו קודם. שור וחמור, כשמתים שור לא על ידי שחיטה כשרה, וחמור בכלל לא שייך אצלו שחיטה, אז ברגע שהוא מת, הוא נחשב נבלה. הוא מטמא אם נוגעים בו, שנושאים אותו, אב אטומה. אז אולי נאמר דווקא... כמו מה שהפרט מפורש, זה שור או חמור, דבר שנבלותו מטמא במגע ובמסע, אבל נרבה את שאר הבהימות והחיות, אף כל דבר שנבלותו מטמא במגע ובמסע, אבל עופות שמתו לו על ידי שחיטה כשרה, הסכין לא היה כשר, שחיטה לא הייתה כשרה, או סתם, בעוף שמת בלי שחיטה, שהוא נחשב נבלה, אם נוגעים בו לא נטמאים. כמו שאמרנו מקודם, רק אם אוכלים ממנו, כשאדם אוכל עוף, בסוף התברר שזה היה נבלה, אז הוא נטמע בבית הבלייה, שהוא בלם מה, מה, מהבשר של העוף. אבל זה לא מטמא במגע או במסע, אז אולי נאמר שלא נרבה איסור עשיית מלאכה בשבת עם עופות. האמרי, אם כן, שאין איסור מלאכה בשבת נוהג, רק בבעל חיים שנבלתו מטמא במגע ובמסע, כמו שור וחמור. ולא עופות, התורה לא הייתה צריכה לכתוב גם חמור וגם שור. מספיק, נכתוב רחמנה, אחד מהפרטים האלה. מבין זה שיש פרט נוסף, זה בא לרבות, גם עופות. אומרת הגמרא, זה לא נכון, כי היו חייבים לכתוב גם שור וגם חמור. כי אין נכתוב רחמנה. מה התורה הייתה כותבת? כמו שראינו קודם גם. היא כתב רחמנה רק שור ולא חמור, אב ואמינה, הייתי אומר, רק בעל חי, הקרב לגבי מזבח, כמו שור שאפשר להקרב אותו קורבן. אין, אסור לעשות במלאכה בשבת, הוא מתרבה. אבל שאינו קרב על גבי המזבח, לא. לכן כתב רחמנה חמור, שגם בעל חי שהוא אינו קרב לגבי המזבח, נוהג בו איסור מלאכה בשבת, ואם תאמר שתכתוב רחמנה רק חמור ולא שור, הווה אמינא נכון. באמת מרבים יותר. אנחנו נרבה כל דבר שדומה לחמור, לא דווקא מה שמקריב לנו לגבי המזבח. אבל חמור... יש בו קדושת בכור, כמו שאמרנו קודם. אז הייתי אומר, רב אמינא, אתה יודע איזה בעל חי יש בו איסור עשיית מלאכה בשבת? רק אחד שכשהוא נולד בכור, הוא קדוש בבכורה, אין. אבל שאר בעלי חיים שהם אינם קדושים בקדושת בכורה, לא. לא יהיה בהם איסור מלאכה בשבת. לכן כתב רחמנה שור, שהוא מיותר, וזה בא לרבות גם שאר בעלי חיים. אבל היינו מרבים, מה שדומה לשור, זאת אומרת יותר. חמור זה דבר שקדוש בבחורה, אז שור זה מיותר, כי גם הוא קדוש בבחורה, מה אתה צריך לכתוב אותו? אז הוא ירבה לך כל דבר שנבלתו מטמא במגע ובמסע, כמו סוסים וגמלים שאינם קדושים בבחורה, אבל עדיין יהיה קשה, מנין לומדים לרבות עופות, שאין נבלתם מטמא במסע, מטמא במגע ובמסע, והם אינם דומים לשור וחמור. אלא! מניין באמת לומדים שכל בעלי חיים יש בהם איסור עשיית מלאכה בשבת כמו שכבר אמרנו מזה שכתוב וכל בהמתך בדיברות האחרונות לא בגלל כלל ופרט וכלל אלא מהריבויה או, שמרבים יש כתוב וכל של מרבה כל הבעלי חיים יש איסור עשיית מלאכה בשבת בכל הבעלי חיים נפלא זה באמת מה שנשאר שואלת הגמרא וכל אחד יכתב רחמנה כל ריבויהו מה, כשהתורה כותבת כל, בכל מקום, זה בא לרבות הכל? ולא דורשים כלל ופרט וכלל? ואגבי, שאדם יש לו יבול בשדה, הוא צריך להפריש תרומות ומעשרות. אחד מהמעשרות זה מעשר שני. מעשר שני, אז חייבים לאכול דווקא בירושלים. ואם אדם גר רחוק מירושלים, הוא לא יכול עכשיו, קשה לו מאוד לסחוב עכשיו את כל הפירות לירושלים, לאכול את זה שם. התורה נותנת לו את האפשרות לפדות את המעשר השני על כסף. ואז כל הפירות של המעשר השני מתחללים, הוא יכול לאכול את זה איפה שהוא רוצה, ואת הכסף שהתקדש בקדושת מעשר שני, אומרת על זה התורה, אתה מעלה את זה לירושלים, וכשאתה בירושלים, אתה בירושלים נתת הכסף בכל אשר תאוה נפשך. לא יכול לקנות עם זה בשר בקר, בצום, וביין, ובשיכר, ובכל אשר תשלחה נפשך. ואכלת שם לפני השם אלוקיך, ושמחת, אתה וביתך. אז שם לגבי מעשר דכתיב כל ובכל זאת כדורשין עלי בכלל ופרט לטניה ברייתה. כתוב ונתת הכסף בכל אשר תאבי נפשך. זה כולל כל דבר. אחרי זה יש פרטים בבקר ובצאן וביין ובשיכר זה פרט, דווקא אלה. אחר כך שוב פעם יש כלל בכל אשר תשאלתך נפשך חזה וכלל. דורשים כלל ופרט וכלל מרבים מה שדומה לפרט. אין נתדן אלא כי אין הפרט. מה הפרט מפורש? מה משותף בין בקר, צאן, יין ושיכר, שהם פרי שנוצר מפרי אחר. גם בקר וצאן, הן ולדות שנולדו מבקר וצאן, שגם הן היו ולדות. היין נוצר מענבים, השיכר נוצר מן ושאר דברים. זה פרי מפרי. וגם, כל אלה הם גידולי קרקע. מאוד מעניין. אז, קודם כל ודאי, יין ושיכר נוצרו מענבים ותמרים, או, או דברים שהם... גדלים בקרקע, אבל אפילו בקר וצאן נקראים גידולי קרקע, מכיוון שהם ניזונים ממה שצומח מהקרקע. הם ניזונים ממה שצומח מהקרקע, הם נקראים גידולי קרקע. ונרבה דווקא הם. אף כל פרי מפרי. אבל לא כמאינו פטריות, לא מים ומלח. הם לא נוצרים מפרי אחר, אלא הם גדלים על הקרקע. וכן דווקא גידולי קרקע, ולא דגים. אף על פי שהם פרי מפרי, הם נוצרים מדגים אחרים, הם אינם ניזונים מן הקרקע, אלא בים. אז רואים בברייתה הזאת, שדורשים כלל ופרט וכלל, אף על פי שכתוב שם המילה כל. אז בהתחלה אמרה, אמרו, יש הבדל אם כתוב בכל, כמו במעשר שני, שזה באמת כלל, מכלל ופרט וכלל, לבין אם כתוב בכל. כמו לגבי שבת, שזה בא לרבות ריבוי ההוא. ואם תרצהי בה אימה, גם אם נאמר שכל ובכל, בכל מקרה נא מכלל ההוא, זה נדרש בכלל ופרט. מי הוא? היי כל דעך? מה שכתוב כאן וכל בהמתך לעניין שבת, זה ודאי ריבוי ההוא, זה מרבה ודאי את הכל. למה? מדהב עליה למכתב ובהמתך. כי הרי גם אם התורה הייתה רוצה לדרוש כלל ופרט, אם היא הייתה רוצה שנדרוש כלל ופרט, היא לא הייתה חייבת לכתוב קול. מספיק שתכתוב תכתוב בהמתך, זה גם לשון כלל. כי בדיברות הראשונות, כמו שכתוב בפרשת יתרו. ולמה כתב וכל בהמתך? המילה קול, כאן מיותרת. יש מאמינה שזה בשביל שיהיה ריבויה, כדי שנלמד ריבוי לרבות כל הבעלי חיים ואפילו עופות. ואשתא כעת, מניין לומדים שכל הבעלי חיים יש בהם איסור עשיית מלאכה בשבת? יש כתוב כל. כל בהמתך. אז, <אז> אשתא דאמרת, דאמרת כל ריבויהו, אחרי שאתה אומר שמה שכתוב כל בדיברות האחרונות בפרשת ואתחנן, זה בא לרבות כל הבעלי חיים. אז מה שכתוב בהמתך, דדיברות הראשונות בפרשת יתרו, ומה שכתוב שור וחמור, בד, דדיברות האחרונות בפרשת ואתחנן, למה לי? אחרי שריבנו מהמילה כל את כל הבעלי חיים, מה מלמדים המילים האלה? הם בשביל שנדרוש מהם גזירה שווה, אמרי. מה שכתוב שור זה ללמד גזירה שווה להגמורי שור שור, לאיסור חסימה, שזה בא ל... ללמד שבאיסור חסימה אף פעם שכתוב שור זה מרבה את כל הבעלי חיים כמו שבת. מה שכתוב חמור זה בא לגזירה שווה להגמורי חמור חמור לפריקה, לסייע לפרוק מסע מבעלי חיים, שנאמר חמור מרבים משבת גם שאר בעלי חיים. מה שכתוב בהמתך לרבות גזירה שווה להגמורי בהמתחה בהמתחה לאיסור ארבעת כלאיים שכתוב שם בהמתחה לא תרבי הכלאיים זה בא לרבות שאר בעלי חיים כמו לעניין שבת. ומניין לומדים שגם האיסור כלאיים של לחרוש בשני מינים יחד זה גם לא דווקא שור וחמור שמפורשים בפסוק אלא גם שאר הבעלי חיים אמרנו שלומדים את זה גזירה שווה שור שור משבת. שואלת הגמרא היא הכי אם כן אפילו אדם ליצר, יהיה אסור אפילו לעבד לחרוש עם השור, לעזור לשור לחרוש. כי הרי, לעניין שבת זה כולל גם, לא תעשה כל מלאכה, עבדך, ועמתך, ושורך, וחמורך, וכל בהמתך. אז אפילו אדם ליצר, על המתנן, למה כתוב במשנה לגבי איסור כלאיים, שאדם מותר עם כולם לחרוש ולמשוך? למה באמת איסור כלאיים לא כולל... אדם שאסור לו לחרוש עם שור, אמר רב פאפא, אחד מחכמי פפוניה, פפונאי יד איתם על דעה מילתא, הוא יודע את הטעם. ומנו, איזה מבין חכמי פופ... פפוניה, רב אח אבר יעקב, הוא דורש למה שאמר קרא, למען ינוח עבדך ואמתך כמוך. וכתוב לפני כן, שורך וחמורך וכל בהמתך. אז יש כאן הקש בין עבד ואמה לבהמה. אבל כתוב למען ינוח, דורשים, להנחה, למנוחה ממלאכה בשבת, הקשתי עבד ואמה לבהמה. כמו שכתוב למען ינוח, ולא לדבר אחר. איזה דבר לא? איסור כליים. שלא נאסרו. אדם ובהמה לחרוש יחד. עד כאן דף מ"ד.